שלום, כאן נתי אורנשטיין, ואני שמח שהגעתם לאתר שלנו, QA Test, אתר מהנדסי בדיקות תוכנה. אני מנהל QA בחברה מובילה במשק, ועורך אתר QA Test בעל ניסיון רב ותוצאות מוכחות. האתר מרכז מידע רב ומשמעותי, שיעזור לכם ליצור פריצות דרך בתוצאות המקצועיות שאתם משיגים. המטרה לחזק את קהילת מהנדסי הבדיקות בארץ, ולבנות גשר לבודקים חדשים. בארץ ובעולם ישנם אתרים בנושא בדיקות תוכנה, אך כולם מפוזרים ואינם נגישים באופן מרוכז. תחום בדיקות התוכנה צובר תאוצה בשנים האחרונות. חברות רבות מבינות שרק על ידי תוכנה איכותית יצליחו להתקדם וליצור פריצת דרך בעולם העסקי. בדיקות התוכנה הוא תחום רחב ובו מספר מתודולוגיות בדיקה. תיקון בעיות ובאגים בתהליך הבדיקה עשוי לחסוך לארגון הרבה כסף וזמן. כיום מהנדסי בדיקות מבוקשים בארץ, וניתן לומר שזהו מקצוע ולא רק תחנת כניסה לעולם ההייטק. אני מזמין אתכם לקרוא בעיון את המאמרים שיש באתר, לצפות בסרטונים ובמצגות. לחצו עכשיו על הכפתור בצד שמאל וירשמו לרשימת התפוצה באתר וקבלו חינם את חדשות עולם הבדיקות, מאמרים, טיפים ומידע על כנסים מקצועיים. אז לחצו עכשיו בצד שמאל וירשמו. בכל שאלה או שיתוף פעולה אתם מוזמנים ליצור קשר דרך דף צור קשר באתר. נשמח לשמוע מה יש לכם לומר לנו בכל דבר ועניין. תודה, נתי.